אהלן ג'מאעה, מה העניינים? הלאה, אני אגיד לכם, איזה קורדי לקח את החמור שלו וניסה להיכנס לקניון. בכניסה לקניון המאבטח אומר לו, אתה לא יכול להכניס חמור לקניון. אומר לו, למה? באמא שלך, תן לי, באנו ליום טיול, ליום כיף. אומר לו, מה כיף? חמור לא נכנס לקניון, לך מפה, טמבל. הקורדי הולך מבואס, אמר, טוב, אני אבוא למחרת. בטח יהיה מאבטח אחר. וואלה, בא אותו מאבטח. הוא רוצה לי להיכנס. הוא אומר לו, לא, חמור לא נכנס. בא, אתה דפוק? וואלה, הקורדי מבואס, הולך הביתה, למחרת על הבוקר קם, הולך למאפיית הראשונים, קונה פיטה, שם לחמור על האוזן, והולך לקניון. אמר, וואלה, מה יהיה? בא אליו, מסתכל עליו במאבטח, אומר לו, תגיד לי, מה, אתה חמור? אמרתי לך, אתה לא יכול להיכנס עם החמור. אומר לו, מה, אני לא... אתה תגיד לי מה לשים בפיתה? איזה קור, אלוהים לשמור, איזה קור כלבים, אני מת. יאללה, שיהיה רק בשמחות, אמן, ביי.